שבת הראשונה של שנת תשפ"ב, לאחר ימי ראש השנה, שאנו תקווה שעברו עלינו ועל כל ישראל לטובה, וכולנו בעזרת השם נכתבנו ונחתמנו לשנה טובה ומתוקה לכל בית ישראל. השבת נקראת בשם שבת תשובה, על שם ההפטרה, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל השם, אמרו אליו כל תישא עוון וככתוב, ונשלמה פרים שפתנו. לפני שניכנס לעסוק ביום הכיפורים הבא עלינו לטובה, ביום חמישי הבא, בעזרת השם, נעסוק קצת בענייני הפרשה ונזכיר משהו מענייני ההפטרה. פותחת הפרשה, פרשת וילך, וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, והשם אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. משה רבינו אומר לעם ישראל ביום זין באדר, יום פטירתו, בן 120 שנה אנוכי היום. ברבותינו, מופיע ברבינו בחיי, אומר שמשה רבינו חי 120 שנה כנגד 120 יום ששהה משה רבינו במרום, שלוש פעמים 40 יום ו-40 לילה, ולכן משה רבינו זכה לחיות 120 שנה. במנחה בלולה הוא מדגיש שלכן כתוב בין 120 שנה אנוכי היום. המילה אנוכי מסמלת את מעמד הר סיני, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מכאן סמל לאותה 120 ימים שהיה משה רבינו לצורך קבלת התורה, שעשרת הדיברות נפתחות במילה אנוכי. אומר המהר"ם שיף בדרושים נחמדים שלו בגמרא במסכת חולין, חז"ל הקדושים שואלים, משה מן התורה מניין? איפה משה רבינו כתוב בתורה עוד לפני שמשה רבינו נולד? מוצאים חז"ל בפסוק, בשגם הוא בשר והיו ימיו 120 שנה. אומר המהר"ם שיף, והיו ימיו 120 שנה. מה זה והיו ימיו 120 שנה? אומר המהר"ם שיף שזה מסתדר טוב מאוד, שחייו של משה רבינו 120 שנה היו כנגד הימים שבהם הוא היה במרום, ולכן הוא נמצא בפסוק והיו ימיו, כנגד הימים שמשה רבינו היה במרום, כנגד זה היו שנותיו 120 שנה. במדרש תנחומה בפרשת השבוע אומר המדרש, וילך משה, אומר המדרש, אין וילך אלא לשון תוכחה, לשון של תוכחה. לומדים את זה מפסוק בתהילים, מזמור מ"ו, לכו חזו מפעלות אלוקים. משה רבינו מוכיח אותם, לכן כתוב וילך משה, זה דברי תוכחה שמשמיע להם משה רבינו. בא הרב זייצ'יק, זכר צדיק לברכה, בספרו אור חדש, ושואל, הוא לא מבין איפה יש כאן דברי תוכחה. וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל ויאמר עליהם בן 120 שנה אנוכי היום. איפה הוא מוכיח אותם? אתה לא מוצא מילה אחת של תוכחה. אדרבה, בחז"ל הקדושים מופיע שמשה רבינו הלך לכל אחד מהשבטים ונפרד ממנו. איפה אתה מוצא כאן דברי תוכחה? אומר אבן עזרא שהלך משה אל כל שבט ושבט להודיע שהוא מת, שלא יפחדו, וחיזק את ליבם בדברים שיהושע ינהג אותם ואין להם מה לדאוג, הוא משאיר מנהיג אחריו, אחד שאפשר לסמוך עליו. אז מה פתאום, איפה דברי תוכחה יש כאן? החזקוני באמת שואל, למה צריך משה רבינו ללכת? הרי יש חצוצרות, משה רבינו יכל להריע בחצוצרות ועל ידי זה התאספו. אומר החזקוני, לא, מרגע שמשה רבינו עמד להסתלק מן העולם לא היה יותר חצוצרות, כמו שחז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא לקח לו, גנז לו את החצוצרות האלה. במקום אחר כתוב שמשה רבינו לבד גנז אותם. למה? כדי ללמד אותנו שאין שלטון ביום המוות. אז משה רבינו נאלץ ללכת לכל שבט ושבט ולהיפרד מהם. כדברים האלה ממש אומר הרמב"ן, ויאמר עליהם בן 120 שנה אנוכי היום, ואמר זה כדי לנחם אותם. כלומר, אני זקן ואין עוד תועלת ממני. אני כבר אדם מבוגר, כבר אין לי ממני תועלת. כי הקדוש ברוך הוא סתם לו את מעיינות החוכמה, כמו שכתוב בחז"ל. ועוד כי השם ציווני שלא אעבור שם. הקדוש ברוך הוא אמר שאני לא אעבור לארץ ישראל. ואל תפחדו ואל תראו,
כי השם יעבור עמכם, קדוש ברוך הוא יהיה איתכם ביחד, לא יסלק שכינתו מכם, בעבור שיהושע עובר לפניכם במקומי. יהושע היה המנהיג במקומי, ואין לכם מה לדאוג משום דבר. ואף על פי אומר הרמב"ן שמשה רבינו היה בתוקפו ובריאותו, שלא תחשוב שמשה רבינו אומר להם שהוא זקן ואין מנו תועלת, שהוא חלחולה וחס וחלילה לא שולט בעצמו. הרי נאמר בפורש בתורה, לא קעתה עינו ולא נס לכו. אבל למה אמר כן? כדי לנחמה. משה רבינו אמר שהוא זקן וכבר אין לו תועלת ממנו, כדי לנחם אותם, היות והוא עומד להסתלק מן העולם. ברבינו עובדיה ספורנו כמעט את אותה מילים, בין 120 שנה אנוכי היום, ואין לכם להתעצב על מיטתי, שלא הייתי ראוי לחיות עוד בטבע. אני לא הייתי ראוי לחיות יותר מ-120 שנה, ולכן אין לכם מה להיות עצובים. לא אוכל עוד לצאת ולבוא, וגם אם הייתי חי, לא הייתי יכול לצאת ולבוא בזקנותי. גם אם הייתי נשאר לחיות, הייתי זקן ולא הייתי יכול לצאת ולבוא. והשם אמר אליי לא תעבור, קדוש ברוך הוא אמר לי גם שאני לא יעבור, וגם אם הייתי יכול לצאת ולבוא, השם אמר לי לא תעבור, ואם כן טוב לכם שעמות, כדי שתוכלו לעבור, יותר טוב שאני אסתלק מן העולם, כדי שתוכלו להיכנס לארץ ישראל. שואל הרב זייצ'יק, שאלה יפה מאוד, אז איפה תוכחה? משה רבינו הולך לכולם ונפרד מהם ואומר לכולם שלום, ויהושע בן נון ייכנס במקומי, אין לכם מה לדאוג, איפה דברי תוכחה? אם משה רבינו אמר, איך אעשה לבדי, תוככם מעשיכם ורווחיכם, היה משמיע דברי תוכחה, אני מבין, דברי פרידה נרגשים, איפה זה מופיע? בחז"ל הקדושים, בפרשת ואתחנן, בתנחומה, מספרים חז"ל על היום האחרון של משה רבינו, יותר נכון, על הדקות האחרונות של משה רבינו בעולם הזה. זין באדר, משה רבינו מסתלק מן העולם, ומשה רבינו נפרד מעם ישראל. בא אליו מלאך למשה רבינו ואומר לו, הגיע יומך, אתה אומר להסתלק מן העולם. אמר משה רבינו, המתינו לי עד שאברך את ישראל. תנו לי כמה זמן, אני רוצה לברך אותם. שלא מצאו ממני קורת רוח בעולם, מפני עזרות ותוכחות שהייתי מוכחן. עם ישראל לא היה לו שעות טובות איתי, למה? אני הוכחתי אותם, השמעתי להם דברים קשים, תנו לי עכשיו לברך אותם. התחיל לברך כל שבט ושבט בפני עצמו. ברך כל אחד מהשבטים, ראובן, כל אחד הוא ברך בפני עצמו. כיוון שראה שנתקצרה השעה, הוא ראה שאין זמן, המלאך אומר לו, תזדרז, הגיע זמנך להסתלק מן העולם. כללן כולם בברכה אחת. הוא ברך את כולם בבת אחת, ולא פירט כל אחד ואחד בנפרד. באו ואמרו לו למשה, הגיע חצי שעה עד שאתה נפטר מן העולם. יש לך עוד בקשה, 30 דקות עד שאתה מסתלק מן העולם. אמר משה רבינו לעם ישראל, הרבה ציירתי אתכם על התורה ועל המצוות. משה רבינו פונה לעם ישראל ואומר, גרמתי לכם הרבה צער כשהבאתי לכם את התורה והמצוות והוכחתי אתכם. ומשה רבינו בחצי שעה האחרונה לחייו, במה הוא עסוק? מחלו לי. הוא מבקש מעם ישראל מחילה. רבותיי, משה רבינו הולך להסתלק מן העולם, לא שמע ישראל, לא השם מלך, השם מלך, לא אדון עולם, לא אשמנו, בגדנו, מה מבקש? עם ישראל, בבקשה, תמחלו לי אם התנהגתי בכם משהו לא בסדר. אמרו לו, רבינו אדוננו, מחולו לך. אנחנו מוחלים לך על כל מה שפגעת בנו. ואף ישראל פנו למשה רבינו ואמרו לו, משה, הרבה יחסנוך והרבנו עליך תורך, מחול לנו. עכשיו הם פונים למשה רבינו, אומרים, אנחנו גרם לך הרבה צער, בבקשה תמחול לנו. אמר להם מחו לך, אמרו לו, עם ישראל, מחו לכם, מחו לך, אנחנו מוחלים לך, כך אמרו עם ישראל למשה רבינו. רבותיי, משה רבינו מבקש סליחה מעם ישראל לפני שהוא נפרד מהעולם הזה, ועם ישראל מבקשים ממנו סליחה. שואל הרב זייצ'יק, שאלה נכונה מאוד, איפה אתה מוצא כאן דבר אחד שמדברים איתנו כאן על דברי תוכחה? אין כאן שום דברי תוכחה, רק דברים מרגשים מאוד. כך שואל הרב זייצ'יק, והוא מביא דבר פלא, וכמובן שהדברים נכונים. משה רבינו, אומר הרב זייצ'יק, שעד לפני כמה ימים היו עבור עם ישראל הדמות שמה שנקרא מספר אחד בעם ישראל. משה רבינו שעלה למרום, היה עולה למרום כנשר, ועכשיו מבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה תן לי להיכנס לארץ ישראל. והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, 515 תפילות מתחנן משה רבינו כדי להיכנס לארץ ישראל. משה רבינו, שבחז"ל בפסיקתא כתוב שכמשה רבינו עלה למרום
הוא נלחם עם מלאכי השרת. היו מלאכים שרצו למנוע ממנו לעבור, ומשה רבינו נלחם מהם. באחד המקומות אפילו כתוב שמשה רבינו פגע באחד המלאכים פיזית, כך מופיע בחז"ל. ומשה רבינו עכשיו עומד מתחנן על החיים שלו. משה רבינו נותן התורה בכל הכוחות, בכל היכולות, ועכשיו משה רבינו מתחנן על חייו. אומר המדרש תנחומה, באו המלאכים ואמרו למשה רבינו, הגיע הרגע, אתה אמור להסתלק מן העולם, בבקשה תיפרד מעם ישראל. אמר משה, ברוך שמו, משה רבינו נפרד מהעולם הזה, תשמעו את המילים האחרונות של משה רבינו כאן בעולם הזה, ברוך שמו, חי וקיים לעולם ועד. הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא, ברוך שמו, חי וקיים לעולם ועד. פונה משה רבינו לעם ישראל ואומר להם, בבקשה מכם, שכשתיכנסו לארץ, זכרו אותי ואת עצמותיי. אתם נכנסים לארץ, אל תשכחו אותי, תזכרו אותי ואת עצמותיי. ותאמרו, אוי לבן אמרם, שרץ לפנינו כסוס ונפלו עצמותיו במדבר. אמר, תזכרו אותי, שהייתי מה שנקרא עבד נאמן שלכם. הייתי מה שנקרא בלשון רבותינו כאשר עיסה אומן את היונק, כמו שאומר הפסוק בפרשת ועלותך. באו ואמרו לו, הגיע חצי רגע, נשאר לך עוד חצי דקה לפני שאתה מסתלק מן העולם. בן אדם עומד להסתלק מן העולם, אומר לו המלאך, חצי דקה, 30 שניות ואתה לא פה. נטל משה רבינו שני ידיו, הניחם על ליבו ואמר לישראל, ראו, זה אחריתו של בשר ודם. ככה בן אדם נגמר. זה המילים האחרונות של משה רבינו בפני כל עם ישראל. ענו ואמרו לו ישראל, ידיים שקיבלו את התורה מפי הקבורה יפלו בקבר? באותה שעה יצא נשמתו בטהרה שנאמר וימת שם משה. אומר הרב זייצ'יק, לא צריכים דברי תוכחה, לא צריכים שום דברי תוכחה, רק המילים האלה של משה רבינו, רק צורת ההסתלקות הזאת של משה רבינו, שמשה רבינו מבקש מחילה מעם ישראל אם הוא פגע בהם חס וחלילה, ומשה רבינו מבקש מבקשה, תזכרו אותי, אל תשכחו אותי. משה רבינו אומר, תראו מה הסוף של בן אדם. משה רבינו שרץ לפניכם במדבר, ככה דאג לכם, ברגע אחד נעלם מן העולם. אין לך דברי תוכחה יותר מזה לעם ישראל. לא צריך להוכיח אותם על שום דבר, שבן אדם רואה מה משה רבינו, אדון כל הנביאים, מה קרה איתו ברגע האחרון, וכמה אנחנו צריכים ללמוד מזה. אנחנו לא נמצאים ברוך השם ברגעים האחרונים עם משה רבינו בדקות האחרונות שלו, על מה עוסק, על בן אודם לחברו, הפגיעות שחס וחלילה הוא פגע בעם ישראל. כמה אנחנו צריכים לעבוד בימים האלה שיש לנו עד יום הכיפורים, לנסות ולהתפייס כל אחד עם חברו. אלה הדברים שיש לנו.
שהרו, עבירות שבין אדם למקום הכיפורי מחפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורי מחפר, עד שירצה את חברו. אלה הדברים, בא רבי יושיהו פינטו, מה שנקרא בשפה שלנו הריף על העין יעקב, ושואל שאלה נפלאה, מה הוסיף רבי אלעזר בן עזריה על דברי התנא קמא? התנא קמא אמר, מצוות שבין אדם למקום יום הכיפורי מחפר, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורי מחפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורי מחפר. אז מה הוסיף רבי אלעזר בן עזריה, חוץ מזה שהוא הזיף פסוק, מכל חטאותיכם להשם פני השם תתארו, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורי מחפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורי מחפר, עד שירצה את חברו. אומר, מה השתנה? זה אותו דבר, רק הוא הוסיף פסוק. ואם הוא רק בא להוסיף פסוק, אז למה צריך לומר את כל הדרשה הזאת? היה רבי אלעזר בן עזריה צריך לומר, פשוט מאוד, מניין, מאיפה אנחנו יודעים שמה שאמר התנא קמא זה נכון? יש לי ראיה מפסוק. מה הפסוק? מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, וזה מספיק. ואם אתה רואה שרבי אלעזר בן עזריה הוסיף משהו על זה, סימן שהייתה לו תוספת. אומר רבי יושיהו פינטו, אתה יודע מה החידוש הגדול שאמר רבי אלעזר בן עזריה? עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורי מחפר, בתנאי שהוא חיפר על העבירות שבין אדם לחברו. רק אם הוא חיפר על עבירות שבין אדם לחברו, אז המצוות שבין אדם למקום מתחפרות. זה מה שהוא רצה לומר. אם אתה רוצה להשיג כפרה מהקדוש ברוך הוא, אתה חייב גם להשיג כפרה בעבירות שבין אדם לחברו. האם זה רק בעבירה שהיא בין אדם לחברו בשני החלקים שלה, או הפשט הוא באמת כפשוטו? זה דעות רבות בביאור דברי רבי יושיהו פינטו, מי שירצה יעיין שם בגמרא ביום דף פ"ה בעין יעקב, וימצא שם כמה וכמה דברים. אומר הספר שמן ראש, למדנו דבר נפלא, שמשהו רצה לחדש לנו, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם, דיינו בעבירות שבין אדם למקום, בתנאי אשר תטהרו אתם בני אדם מעבירות שביניכם, ואם לא תטהרו בעבירות שבין אדם לחברו, לא יכפר גם חטאותיכם לפני השם, גם העבירות שלפני השם הוא גם לא יכפר. זאת אומרת שהכל מותנה בתנאי הזה, שמה? שאם אנחנו נעשה תשובה על עבירות שבין אדם לחברו, יתכפר לנו גם עבירות שבין אדם למקום. יש כאלה שרוצים לחלק ולומר משהו אחר. רוצים לחלק שכאשר אדם עבר על עבירה של בין אדם לחברו, בכל בין מצווה שבין אדם לחברו יש שני חלקים. קדוש ברוך הוא אמר לא לדבר לשון הרע, ודיברת לשון הרע, אז עברת גם עליו שלא תלך רכיל בעמך, וגם פגעת בחבר שאמרת עליו לשון הרע. אז יש כאן שני חלקים. אומר לנו, כי יש כאלה שרוצים לומר שזה הפשט בדברי רבי יושיהו פינטו. אם אדם עשה תשובה על מה? רק על חלק אחד. איזה חלק? אומר הקדוש ברוך הוא, אני דיברתי לשון הרע, מהוא אני לא רוצה לבקש סליחה, אבל ממך, זה שעברתי עליו שלא תלך רכיל בעמך, אני רוצה לבקש סליחה. אומר רבי יושיהו פינטו בדברי רבי אלעזר בן עזריה, זה לא ניתן להפרדה. כל זמן שלא ביקשת סליחה מהחבר, אין לך מה לבקש סליחה ממני. זה מותנה הסליחה ממני, קודם כל בבקשת סליחה מהחבר. עד כאן הדברים. למדנו מכאן, עד כמה עבירות שבין אדם לחברו נוראות. למדנו ממשה רבינו, שהדבר האחרון שהוא עשה לפני יום מותו, זה בקשת סליחה מעם ישראל. מזה הוא בקש, שמא חס וחלילה פגעתי בכם, או עשיתי אתכם משהו לא טוב, הוא מבקש סליחה, וזה גם מה שעם ישראל מבקש ממשה רבינו. וכולנו יודעים, מה שחז"ל אומרים, יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו, שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה. צריך לדעת שאיסור הונאת דברים, זה איסור מדאורייתא, זה לאו מצוי מאוד, גם בתוך הבית, גם בין איש לאשתו, גם בין אחים ואחיות, הדבר הזה הוא איסור חמור מאוד, וחז"ל הקדושים אומרים, שאין הפרגוד ננעל, כך אומרים חז"ל, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה, אומרת הגמרא, והכל נפרע על ידי הקדוש ברוך הוא, על ידי שליח, חוץ משערי הונאה, ואין הפרגוד ננעל מענה. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא כל הזמן רואה את האבון הזה מול העיניים. אז עד כמה שאדם הולך להתפייס עם כל בני המשפחה שלו ועם החברים שלו, אם הוא פגע בהם, אז צריך לדעת שדבר ראשון הוא צריך לבקש סליחה מבני המשפחה שלו. אם חס וחלילה הוא פגע ברעיה, אז צריך לבקש מנה סליחה. אם חס וחלילה פגע בבני הבית אחד מהם, צריך לבקש סליחה, וזה הדבר העיקרי. ולכן אומר לנו גם הנביא יושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אם אתה עושה תשובה על עבירות שבין אדם למקום, אז אתה מגיע עד השם אלוקיך, עד ולא עד בכלל. אם אתה עושה תשובה גם על בן אדם לחברו, אז מה פירוש דבר? אתה מפייס גם אותו. אם אתה מפייס גם אותו, אתה מגיע יותר גבוה. זה מה שנאמר, ושובו אל השם.
אם אתה עושה תשובה מעל יתה, גם בבן אדם לחברו וגם בבן אדם למקום, אתה מקיים את שניהם בדברר הנביא, שובה ישראל עד השם אלוקיך, זה תשובה שבן אודום למוקוין, ואחרי זה השלב הבא, ושובו אל השם על ידי מה? כדי שאתה עושה שלום בין אדם לחברו, ובזה השלמנו גם את הפסוקים הראשונים בפרשה, וגם את ההפטרה בסייעתא דשמיא. אני רוצה רק להוסיף על זה רעיון נפלא, שמופיע בספר הלקח והליבוב. בני עדות אשכנז, יש להם מנהג, אצל בני עדות המזרח, למדתי השבוע שחלק עושים את זה וחלק לא עושים את זה, אני לא כך נכנס למנהגים, כל אחד יעשה כמנהג בית אבותיו. מופיע בקיצור שולחן ערוך, מופיע בשולחן ערוך הרב, שביום הכיפורים, לאחר אמירת כל נדרי, מוציאים את ספר התורה ועוברים עם ספר התורה בין כל המתפללים. הולכים עם ספר התורה ועוברים איתו, מחזיק את ספר התורה ועוברים. אז אם יש ציבור גדול, אז אולי כמה ספרי תורה ומסובבים כל אחד באזור אחר, אבל הולכים עם ספר התורה, כאן החזן אומר כל נדרי, כאן לפני המקום, לפני התיבה, משני צדיו עומדים שני גדולי בית המדרש ומחזיקים ספר תורה, וכשהם גומרים, אז הם מתחילים להסתובב עם ספר התורה, וכל אחד ניגש, מתרפק אל הספר, נושק את הספר, והשאלה היא מה מונח בזה? א' כל, זה בקשת סליחה. אם פגענו בספר התורה, לא התנהגנו בדרך אחרת, לא התנהגנו, לא קיימנו מה שכתוב בספר התורה, אז זה התפייסות. אבל רבותיי, אנחנו לא מצאנו דבר כזה בשום מקום בשנה, בשום יום בשנה. בדרך כלל ספר תורה, אתה צריך אותו, אתה בא אליו. בשמחת תורה, אתה רוקד איתו. אבל שיביאו את ספר התורה אליך, איזה מין מנהג זה? ספר התורה? קודש בריחו ואורייטה. הקודש ברוך הוא נמצא בתוך התורה הקדושה, אתה לוקח את הקודש ברוך הוא לבוא אל היהודי, תלך אליו. מה מונח כאן? מה היסוד הזה? התשובה היא, שאומרים המפרשים, תשובה נפלאה. קראנו היום בהפטרת תענית ציבור, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב. אומרים לך, מה זה דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב? ומתי? מתי זה? אומרים לך, זה בעשרת ימי תשובה, בין כסל לעשור. אלה הימים שהקדוש ברוך הוא קרוב, שמה? הוא יורד אלינו ונמצא איתנו במשך 10 ימים האלה. אז אם הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו, איך אנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו? הקדוש ברוך הוא אומר, תיקח את ספר התורה, זה אני, תיקח את ספר התורה ותעבור איתו בין אנשים כדי להראות להם שאני בא עד אליהם. הם לא צריכים לבוא אליי. כל השנה אתה צריך לבוא אליי אם פשט אני כנגדי. אבל בימים האלה אני בא אליך, הקדוש ברוך הוא ממציא את עצמו אלינו. מה זה מלמד אותנו? אם אתה רוצה לנהוג במידה כזאת של מה שנקרא להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לעשות אותו דבר. הגמרא מספרת במסכת יומא, שרב זרע, אם היה לו איזה דין ודברים עם מישהו, היה הולך לידו כמה וכמה פעמים, כדי שאולי הוא יראה אותו, אולי הוא שכח, כך הוא ינסה לבקש ממנו סליחה, הוא היה הולך אליו, פגעו ברב זרע, והוא הולך אל הפוגע כדי להסתובב כנגדו. אני לא מספר על הגמרא שמה עם רב, עם הקצב, שהוא הלך לפייס אותו, וכולנו יודעים שזה היום הזיכרון שלו, רק זה יהיה לנו נפקמינה גדולה, כי בין כל לא אומרים תחנון בערב יום כיפור. אבל בכל אופן, ההילולה שלו, של הקצב הזה, למה? כי רב הלך עד אליו כדי להתפייס איתו. ומה אמר לו? זיל, אין לי שום דבר איתך. אומר רבי צלב בלזר בכוח ויואר, אומר, על זה שהוא פגע ברב, הוא היה צריך להיענש מזמן, אז מה פתאום היום קרה לו העונש הזה? הוא אומר, הוא בא עד אליך להתפייס, ואתה אומר לו, זיל, לך מפה. אז על זה באה התביעה. אם הקדוש ברוך הוא מגיע עד אלינו, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב, הקדוש ברוך הוא בא איתנו להתפייס איתנו, ואתה לא בא להתפייס איתו. אז זה גוף התביעה. כדי לסמן לנו עד כמה הקדוש ברוך הוא חפץ שנתפייס אחד עם השני, הוא אומר, תוציא את ספר התורה ביום הכיפורים, ותלך בבקשה לכל אחד ואחד מבית הכנסת, תראה לו שאני רוצה להתפייס איתו, תראה לו שהוא חשוב לי שאני אתפייס איתו, אני בא אליך. תן לי יד, כביכול הקדוש ברוך הוא מושיט לנו יד, אומר, בוא נתפייס אחים. אז הלכת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא מרשה להוציא את ספר התורה מתוך ההיכל, ולהביא אותו אל מישהו שנמצא שם, ומגיע רק פעם אחת בשנה בית הכנסת ביום כיפור, והקדוש ברוך הוא אומר, בוא, אני בא אליך, בוא, תן לי יד, בוא נתפייס בבקשה, בוא, אתה חבר שלי, אני אוהב אותך, לא אוותר עליך. ללמד אותנו מה אנחנו צריכים ללמוד מזה. אם הקדוש ברוך הוא כך נוהג איתנו, על אחת כמה וכמה שאנחנו צריכים לעשות את זה. אם יודעים שפגענו במישהו, או שאנחנו חס וחלילה לא התנהגנו כמו שצריך, אז לא צריך לחכות שהוא יבוא אלינו, אנחנו נלך אליו להתפייס. אבל הוא פגע בי, הוא פגע בך, ואתה תלך אליו להתפייס. זה היסוד הגדול שלומדים רבותינו מהעניין הזה. משה רבינו הלך לעם ישראל, ביקש מהם סליחה, אם חס וחלילה פגע בהם. וילך מוישה, משה רבינו הלך ביום אותו, לא צריכים לחכות ליום אותו, כדי מה שנקרא להיפרד.
אפשר לעשות את זה בעשרה ימים האלה, כל אחד ואחד, להתפייס עם כל אחד ואחד מהמכרים שלו, שאולי הוא פגע בהם במהלך השנה. בא רבי עקיבא, באותה משנה שמופיעה שם בגמרא במסכת יומא, המחלוקת של תנא קמא, ביחד עם רבי אלעזר בן עזריה, על עבירות שבן אדם למקום יום הכיפורים מכפר, ועבירות שבן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם אביכם שבשמיים, שנאמר וזרקת עליכם מים טהורים, ותיארתם ואומר מקווה ישראל השם, מה מקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. נו, המפרשים דנים, מה רוצה רבי עקיבא? הוא בא לחלוק, הוא בא להוסיף, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת, זו סוגיה רחבה מאוד, אולי הפעם נעסוק, מה רבי עקיבא בא להוסיף או לחלוק על דברי התנא קמא, רבי אלעזר בן עזריה, על פי רבי ישעיהו פינטו, הוא עצמו מדבר על זה, מה רוצה רבי עקיבא כאן בתוספת. אני רוצה בעזרת השם לעמוד על מנהג אחד, א' כל תכף נראה שהחתם סופר זכותו תגן עלינו, בכל שנה ושנה, כאשר היו מוציאים את ספר התורה בכל נדרי, הוא היה אומר את זה, כך היה נוהג החתם סופר, ובכל אמירת כל נדרי היה פותח, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, ככה היה נותן, למה היה עושה את זה? כי יום הכיפורים הוא יום ההילולה של רבי עקיבא, זה יום הפטירה של רבי עקיבא, והיות וזה יום הפטירה של רבי עקיבא, אז הוא השתמש בממרה הזאת שיהיה לו לזכות, שיהיה שפתיו דובבות, באמירה הזאת של אומר רבי עקיבא, לפני מי אתם מתארים וממתאר אסכם, אביכם שבשומיים, אנחנו כולנו מכירים את השיר הזה בלג בוימר, אבל הוא היה שר את זה ביום הכיפורים, זה השירה שלו, הוא היה פותח את הממרה הזאת. אנו בני עדות אשכנז וחלק מבני עדות המזרח פותחים בפסוק שבו נאמר אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. בחלק מהמקומות שבני עדות המזרח אומרים את זה, בחלק לא אומרים את זה, הייתי לא מזמן בית הכנסת של עולי לוב, אמרו לי ששם הם לא נהגים לומר את זה, הייתי בית הכנסת אחרים, אמרו לי שכן אומרים את זה, כל אחד יעשה כמנהג בית אבותיו. מה זה הפסוק הזה אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה? אומרים המפרשים דבר נפלא, הפסוק הזה רומז לפטירתו של רבי עקיבא, והיות ואנחנו אומרים את זה בכניסת יום הכיפורים, כדי לעורר את הזכות של התנא האלוקי רבי עקיבא, שהוא נקרא אבי התורה שבעל פה. איפה זה נרמז כאן? בשוט אור זרוע, הוא מביא שהיה לו ספק איך כותבים את המילה עקיבא לגבי גט. האם כותבים עקיבא באלף או עקיבא בהי? זו השאלה. וענה לו, קיבל תשובה מן השמיים את הפסוק הזה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. מה פשר הפסוק הזה? מה הפסוק הזה בא לומר? אז הוא הבין שהמילה אור, הכוונה לרב, כמו שאתה כותב רבי, אז אתה כותב רק ריש. זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, סופי תיבות עקיבא בהי. אז הוא קיבל תשובה מהשמיים, שבגט הוא צריך לכתוב עכשיו עקיבא בהי. יפה מאוד. יוצא שמי שקוראים לו עקיבא באלף לא קשור לרבי עקיבא. רבי עקיבא, זה מה שהוא קיבל תשובה, זה עקיבא בהי. טוב, נפלא ביותר. היות והאור זרוע קיבל את התשובה הזאת, הוא קרא לחיבור שלו בשם אור זרוע, על שם התשובה הזאת שהוא קיבל בסייעתא דשמיא. רבותיי, יום הפטירה של רבי עקיבא היה ביום כיפור. בליל יום כיפור, ביום יום כיפור, לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת, יש כמה וכמה רעיונות, אני רק רוצה להקריא בפניכם דברי מדרש. ילקוט שמעוני, רמז תו תו קוף מם דלת. מעשה שהיה ברבי עקיבא, שהחבוש בבית האסורים, רבי עקיבא היה בכלא, ורבי יהושע הגרסי היה תלמידו ומשמשו, רבי יהושע הגרסי שימש אותו. ערב יום הכיפורים נפטר ממנו והלך לביתו. ערב יום הכיפורים, רבי יהושע הגרסי אמר לרבי שלו גמר חתימה טובה, והלך הביתה. רבי עקיבא לא היה נראה כמי שהולך למות באותו ערב, ואני רוצה אולי להסביר את זה. מה שקראנו ונקרא בעזרת השם עוד מעט, שרבי עקיבא סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, אומר הבן יהוידע, זה נמשך 40 יום. זה לא פעם אחת קרה. מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים שהוא נפטר, כל יום סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. זה לא אירוע חד פעמי שזה קרה באותו לילה, אחרת רבי יהושע הגרסי, אם היה רואה שהוא הולך למות, הוא לא היה עוזב את בית האסורים. הוא עזב אותו ואמר לו גמר חסים את אויבו והלך הביתה. ביום הכיפורים, כך מופיע שם, הלך לביתו, בא אליהו נביא זכור לטוב, ועמד על פתח ביתו, אמר לו שלום עליך רבי, אמר לו שלום עליך רבי ומורי, אמר לו כלום אתה צריך, אמר לו מי אתה, אמר לו מה אתה צריך ומה אתה מחפש,
אמר לו כהן אני. אליהו הנביא אמר לרבי יהושע גרסי אני כהן, ובאתי להגיד לך שרבי עקיבא נפטר בבית האסורים. באתי להודיע לך שעכשיו יום כיפור, ובאתי להודיע לך שרבי עקיבא נפטר בבית האסורים. מיד הלכו שניהם לבית האסורים. הם הלכו שניהם לבית הכלף שרבי עקיבא היה נמצא, ומה מצאו? ומצאו פתח השער של בית האסורים פתוח. אם אתם יודעים, זה קצת אקטואליה גם. מצאו את השער של בית האסורים פתוח, ושר בית הסוהר ישן, וכל האסורים ישנים. נו, ברוך השם, כנראה זה השפעה של השבוע הזה, שכולם יושנים, כל האסירים והסוהרים, וכל השבס יושן שנת ישרים, ברוך השם, ביחד עם השר הממונה עליהם. בקיצור, כולם ישנו, נכנסו ביחד רבי יהושע הגרסי ואליהו הנביא, וימצאו את רבי עקיבא, והיום הוליכים אותו כל הלילה, עד שהגיעו למקום הקבורה של רבי עקיבא, עלו שלוש מדרגות, וירדו שלוש מדרגות, ונפתחה המערה לפניהם, וראו שם כיסא וספסל ושולחן ומנורה, והשכיבו שם את רבי עקיבא על המיטה ויצאו. וכיוון שיצאו, נסתמה המערה, הם יצאו החוצה, המערה נסגרה, ודלק הנר על המנורה, וכשראה אליהו כך אמר, אשריכם צדיקים, הוא פתח ואמר על רבי עקיבא, אשריכם צדיקים, ואשריכם עמלי תורה, ואשריכם יראי אלוקים, שגנוז ותמון לכם ומשומר לכם מקום בגן עדן לעתיד לבוא. אשריך רבי עקיבא, שנמצא לך מלון ערב בשעת מיטתך. זו המערה שכידוע לכולם נמצאת בטבריה, מקום קבורתו של רבי עקיבא. טוב, עד כאן הדברים. היה מותר לעשות את זה ביום הכיפורים, מותר לקחת מת ביום הכיפורים, לא ניכנס לכל הסוגיה ההלכתית הזאת, זה לא הנושא שלנו היום. אליהו נביא גם כהן, והוא סחב את רבי עקיבא. כל השאלות האלה, הכל שאלות שרבותינו מדברים על זה, אבל להיות שזה לא שיעור הלכתי, לא ניכנס לסוגיה הזאת. בגמרא בברכות דף סמך א', מופיע סיפור קצת שונה. בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה, והיו שורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והמקבל עליו עול מלכות שמיים, היה מר קריאת שמע, אמרו לו תלמידיו, רבינו עד כאן, כמה אתה יכול לומר עכשיו קריאת שמע בשעה ששורקים את בשרך? אמר להם, כל ימי הייתי מסתער על פסוק זה בכל נפשך, אפילו נוטל את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ואקיימנו? אמרתי, הלוואי, מתי יבוא לידי ואני אוכל לקיים את זה? היה מעריך באחד, עד שיצא נשמתו באחד. יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי עקיבא, שיצא נשמתך בטהרה. אם אתה אומר שזה נמשך 40 יום, דבר ראשון, הגמרא הזאת מובנת. למה? אם אתה אומר שרבי עקיבא היה מקבל עול מלכות שמיים, ובאמצע התלמידים שאלו אותו עד כאן, רבי עקיבא באמצע קריאת שמע לא יענה לתלמידים שלו, כל ימה הייתי מצפה. הוא ימצא באמצע קריאת שמע, אחד באמצע קריאת שמע לא מדבר. אז איך יצא נשמתו באחד? אז כל אחד מבין שזה לא היה באותו רגע. זאת אומרת, באותו זמן שהתלמידים היו שמה, הוא קרא קריאת שמע, וקרא, והיה מעריך באחד, נפלא ביותר, והתלמידים שאלו אותו, הוא גמר לקרוא קריאת שמע, והתלמידים שאלו אותו, רבינו עד כאן, אמר להם, כל ימה הייתי מצפה. מתי קרה החלק הנוסף הזה, שיצא נשמתו באחד? זה לא ברור שזה היה באותו אירוע. כי הוא כבר אמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, הוא כבר קיבל עול מלכות שמיים, זה קרה באותו יום, אז מה פירוש דבר יצא נשמתו באחד, מתי? הרי הוא דיבר איתם, אחד כבר נאמר בהתחלה, הוא אמר כבור שם ואהבת, זה הזמן קריאת שמע, אז לא שייך שהוא אמר עכשיו, יצא נשמתו כאחד, מה הוא חזר עוד פעם כדי שיצא נשמה שלו באחד? ודאי שלא. אם אתה אומר כמו שאומר הבן יהוידע, שזה נמשך 40 יום, אז באחד מהימים של 40 יום יצא נשמתו תוך כדי אמירת אחד, אז לא שזה היה ביום הכיפורים, שאז הוא נפטר, הוא קרא קריאת שמע על המיטה לפני שהוא נסתלק, ואמר אחד ומשך את השם, ושם הוא נפטר, ככה לכאורה צריך לומר. מה שלמדנו מכאן רבותיי, שיום הפטירה של רבי עקיבא היה ליל יום הכיפורים, ולכן הוגים בני עדות אשכנז לפתוח את תפילת יום הכיפורים בפסוק שאמרנו מקודם, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, וככה נוהגים גם חלק מבני עדות ספרד לומר את הפסוק הזה. אמרנו שהחתם סופר היה נוהג לפתוח את יום הכיפורים במאמר של רבי עקיבא, אומר רבי עקיבא, לפני מי אתם מתאר ומתאר אסכם, כדי ששפתיו יהיו דובבות בקבר ויבקש עלינו רחמים. ככה מופיע בספרים על החתם סופר. בספר אורי ואישי של האדמור מטולנה שליטה,
הוא בא להסביר את הבקשה הזאת שאומרים אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. למה אומרים את זה? הרי מחזיקים את ספר התורה בשעה שאומרים את זה. זה מיד אחרי כל נדרי, עומדים שם שתיים מזקני הקהל בשני צידיו של הבעל תפילה, ומחזיקים, כמו אצל הספרדים, יש את החזן ויש סומכים, בשני צדדים שני סומכים. אותו דבר אצל בני עדות המשכנז, מופיע החזן ושניים משני צידיו. זה כמו שמשה רבינו היה בהר במלחמת עמלק, משה רבינו היה באמצע ושניים משני צידיו תמכו בידיו. אהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד. אותו דבר נוהגים לעשות בשעת תפילה, בשעת צרה. זה סדר עבודה, אחד באמצע ושניים משני הצדדים. אומר הספר, הורי ואישי, דבר נפלא ביותר. אנחנו בראש ויום הכיפורים מחפשים זכויות. הזכרנו בשבוע שעבר שאנחנו מחפשים זכויות בראש השנה, אז יש לנו אכילת הסימנים להזכיר את עקדת רחל, ותוקים בשופר של איל כדי לזכור עקדת יצחוק. באים ליום הכיפורים, רוצים זכויות לעבור, להיחתם לשנה טובה מתוקה. רוצים להיחתם למה? שהקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו לשנה מתוקה. איך נזכה לזה? לכן מחזיקים את ספר התורה, ואולי זלזלנו בספר התורה ולא התנהגנו כמו שצריך. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תזכור לנו בבקשה את הזכות של רבי עקיבא, אבי התורה שבעל פה, שמסר את הנפש שלו על קידוש השם, למרות שאמר לו פפוס בן יהודה, מה אתה עושה? אתה מקיל קהילות ברבים, הם עוד יפגעו בך, יארגו אותך. אמר לו, אם שולך משל, למה הדבר דומה? לשואל שייך מעלך על גב הנהר, אמר לו, מה? ובמקום חיותינו אנו מתיירים, במקום מיטתנו הלכת כמה וכמה, אני יכול להיות בלי תורה, אני יכול בלי להרביץ תורה, בשבילי לא להרביץ תורה, פירוש הדבר למות. תזכור ריבונו של עולם את המסירות נפש הנפלאה הזאת של רבי עקיבא, שמסר את הנפש שלו והקיל קהילות ברבים. על המסירות נפש הזאת מזכירים בשעה שמחזיקים את ספר התורה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ריבונו של עולם, היום יום הדילולה של רבי עקיבא, ריבונו של עולם, אנא ממך, אל תשכח את היהודי הקדוש הזה ש120 שנה, 40 שנה, 40 בארץ, 40 שנה לימד ו40 שנה למד. תלמד את היהודי הזה, את המהפך הגדול שהוא עשה, שהפך להיות אבי התורה שבעל פה. הראש לגרים, רבי עקיבא, אבי התורה שבעל פה, ללמד אותנו איזה כוח היה לרבי עקיבא למסירות נפש. אז אנא ריבונו של עולם, מגיע יום הכיפורים, אל נא תשכח את הזכות הנפלאה הזאת של רבי עקיבא. ראיתי פעם באחד הספרים שאומר, ניסיתי לחפש איפה זה, לא מצאתי. הוא אומר שמה שאנחנו מסתובבים עם ספר התורה ביום הכיפורים בתוך בית המדרש, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תשכח, אתה זוכר שאתה החזקת את התורה הזאת והסתובבת אצל כל אומות העולם, שנאמר השם מסיני בא וזרח מסיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש, הלכת לבני עמון, הלכת לבני עשיו, הלכת לבני ישמעאל, שאלת אותם רוצים לקבל את התורה, כל אחד שאל מה כתיב בה, ולא רצו לקבל את התורה. מי היחידי שרצה לקבל את התורה? היחידי שרצה לקבל את התורה היה עם ישראל, אמרו תן בקשה, נעשה ונשמע, מיד קיבלו. מסתובבים עם התורה, לומר ריבונו של עולם, ככה אתה הסתובבת עם התורה אצל כל אומות העולם וביקשת מהם, רוצים לקבל את התורה, כל אחד שאל מה כתיב בה. אז נכון ריבונו של עולם, ייתכן שהתרחקנו משמירת התורה והמצוות, ייתכן שאנחנו לא מקיימים את כל התרי"ג מצוות, לא את הרמ"ח איברים ושס"ה גידים, זה לא בגלל שאנחנו לא רוצים את התורה, אלה האומות האלה לא רצו את התורה, אנחנו רוצים את התורה, אבל מה אנחנו יכולים לעשות? שיש לנו יצרים, יש לנו תאוות, יש לנו מאוויים, יש לנו תשוקות, אז אנא ריבונו של עולם, לא חס וחלילה אנחנו מסרבים לקבל את התורה. את התורה שלך אנחנו מנשקים, את התורה שלך אנחנו מחבקים, את התורה שלך אנחנו מייחלים, וגם אם חטאנו וגם אם פשענו וגם אם הרינו, זה לא בגלל שחס וחלילה רצינו משהו לפגוע בך, זה לא כמו אומות העולם שאמרו לא רוצים את התורה. רוצים אנו את התורה, חפצים בה, חושקים בה, רוצים אותה, וגם אם התרחקנו, אז ריבונו של עולם, לא התרחקנו לנצח. הנה אנחנו חוזרים ומתחבקים עם ספר התורה. וזה טעם נוסף כדי לעורר את העניין הזה של הזכות שיש לעם ישראל. אלה הדברים שכתובים בספר הורי ואישי של האדמו"ר מטולנא שליט"א. אני רוצה ללכת ברשותכם לרעיון נוסף בסייעתא דשמיא וללמוד ממנו נקודה, בעזרת השם, הלוואי ונתעורר ממנה בסייעתא דשמיא. ידוע לכולם, אם נאמר את זה בקצרה, רבי עקיבא בכל מקום מסמל את הסמל של קבלת איסורים באהבה, הייתי אומר אפילו בחיוך. רבי עקיבא, כל איסורים שהוא ראה בעולם, הוא תמיד התייחס אליהם בצחוק, הוא התייחס אליהם בלעג,
ידועים כמה וכמה גמרות בשס. אחד הגמרות המפורסמות מופיעה בסוף מסכת מכות, מספר את הגמרה בשני הקטעים האחרונים של המסכת, מעשה שהיה שהלכו ביחד ארבעה תנאים, רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא, היו מהלכים בדרך ושאבו כל המונה של רומי בריחוק 120 מיל. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. הם שמעו רעש מרומא, כנראה רומא זה קיסריה, הם שמעו רעש משמה, שמעו איזה קול המולה, כנראה היה שם איזה אסטדיון משהו, שמעו רעש, והם פרצו בבכי, ורבי עקיבא צחק, אמרו לו, מה אתה צוחק? אמר להם, ולמה אתם בוכים? אמרו לו, הללו קושיים שמשתחווים לעצבים, ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים בטח והשקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקינו שרוב באש ולא נבכה. תראה אותם שמחים וצוהלים, באנו בית המקדש שלנו נחרב, אנחנו לא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק, זה בדיוק מה שמצחיק אותי. ומה לעוברי רצונו כך, הקדוש ברוך הוא משלם, לעוברי רצונו על איזה זכות שהם עשו לעם ישראל, לאויסי רצוני על אחת כמה וכמה, מי שעוצר רצונו, מה מחכה לו, איזה זכויות עצומות מחכים לו בעזרת השם. שוב פעם היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים, קראו בגדיהם, כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מה אתה מצחק? אמר להם, למה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו הזר הקרב יומת, ועכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. למה? כי הנביא קושר לנו שני נבואות של שני נביאים ביחד. והעיד עלי עדים נאמנים את אוריה הכהן וזכריה בן יברכיהו, וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני, אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, דיינו בית המקדש יחרב. ובזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירש שלא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו, שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת, אמרו לו, בלשון הזה, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. בלשון הזה אמרו לו, אל תדאג, ניחמת אותנו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. רבותיי, דבר זה למה דומה? יש כאן מצד אחד, ציון שדה תחרש, מצד שני, עוד זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אז הם יודעים למה זה דומה. אמא שלי עליה השלום הייתה עושה גובלנים. ראיתם פעם? פעם היה גובלנים. לפני 60 שנה היה תמונות שאנשים היו סורגות והיו עושים גובלנים. פרחים עם כל מיני דברים יפים, כאלה עושים עבודות, מה שנקרא לשבור את השיעמום. היו עושים את זה בשעות הערב ככה, יו, נפלא. מי שפעם ראה איך שעושים את הגובלן הזה, יש גובלן, תלוי מה הגודל של הגובלן, אבל יש גובלנים גדולים מאוד, של מטר על מטר וחצי, שתי מטר, גובלנים ענקים, ומה יש שם? יש שם עשרות סוגים של חוטים, כל הצבעים, כל המינים, כאן זה צבע כזה וכאן זה צבע כזה, וכל אחד יש את הצבע שלו, מקדימה אתה צריך לדעת, יפה מאוד. נכנס אחד פעם לבית וראה את הצד השני של הגובלן, מה הוא רואה? זה נראה כמו ארון סף של בזק. מלא קבלים, חוטים וזה, אומר, תגיד, מה אתה עושה? אין לך מה לעשות, רק שחק עם חוטים? למה צריך לשחק כל כך הרבה חוטים? ואז מה הוא עושה? הוא מסובב לו את זה, הוא אומר, בבקשה, מה אתה רואה שמה? זה זקנים וזקנות, יושבים ליד תחנת רוח, ביחד עם איזה נהר יושב שמה, זקן עם פייפ, והזקנה סורגת. הוא אומר, מה זה? מצד אחד זה נראה לך ארון סף, מהצד השני, מה אתה רואה זקנים וזקנות? אמר לו, מצד אחד הנבואה אומרת, ציון שדה תחרש. מה זה ציון שדה תחרש? חורבן בית המקדש. אתה מסתכל על הצד השני של הגובלן, אתה רואה קשרים. כשאתה הופך את זה, מה אתה רואה? זה זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. השאלה באיזה צד של הגובלן אתה מסתכל. הם בכו כי הם ראו את הצד השני של ציון שדה תחרש. רבי עקיבא ידע להפוך את הגובלן, אמר, רבותיי, צריך להסתכל במבט הנכון. מה יש במבט הנכון? מה אתה רואה שמה? עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. בלשון הזה אמרו לו, מה אמרו לו? עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. אמרתי פעם באיזה דרשה על מסכת מכות, למה זה נמצא במסכת מכות? הסיום הזה יכול להיות בכל מסכת, תענית, יש הרבה מסכתות, לא נמצא מסכת מכות, זה בא ללמד אותך שכל יהודי שחוטף מכות, צריך לדעת שגם אם אתה רואה כרגע ציון שדה תחרש, אבל בסוף יצאו מזה עוסקנים וזקנות ברחובות ירושלים. בסוף זה יתהפך. אז אם אתה חוטף מכות במהלך החיים, תדע לך שכל מכה בסוף תתהפך לטובה. חסך את הזמן.
בלשון הזה אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו, זה נחמה לכל יהודי בשעת צרה להשתמש בגמרא הזאת של סוף מסכת מכות. בגמרא בסנהדרין דף קוף א', אומרת הגמרא, רבי אליעזר הגדול חלה, הגיע לחוליו האחרון לפני מיטתו, באו ארבעת התנאים האלה לבקר אותו, אמר להם, חמה עזה יש בעולם, אני קודח מחום. הוא לא הרגיש טוב, הוא הרגיש שהולך למות, וכל כולו קדח מחום, רחמנא ליצלן. התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מה אתה צוחק? הרבי שלך חולה ככה, קודח מחום, מה אתה צוחק? אמר להם, ולמה אתם בוכים? אמרו לו, אפשר ספר תורה שרוי בצער, ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. שקודמן שראיתי את רבי, את רבי לזר, שאין ינו מחמיץ, ואין פשתנו לוקה, ואין שמנו מבאיש, ואין דובשנו מדביש, אמרתי, שם חס ושלום קיבל רבי עולמו בחייו. אולי הקדוש ברוך הוא נתן לו שהכל ילך לו טוב. אם אתה רואה שהכל אחד הולך לו הכל טוב, סימן שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כך תהנה כאן בעולם הזה, והוא מוריד אותו מהעולם הבא. עכשיו שאני רואה שהרבא שלי סובל, אומר, אני יודע שמה, שמצפה לו בעזרת השם שכר עצום. נפלא, לכן אני צוחק. יוצא שרבי עקיבא, גם בצרות הוא צחק. רבותיי, מאוד קל לצחוק על צרות של אחרים. מאוד קל. לפחות לעודד אחרים, נפלא ביותר, אתה בא לעודד אנשים, יש אנשים, צריך לעודד אותם. הכל בסדר, אל תדאג. מאוד קל כשאתה לא סובל. כשאתה סובל, זה קצת אחרת מהעידוד. קצת מאוד, מאוד, מאוד קל לעודד אחרים כשאתה לא נמצא בפרשה הזאת. רבותיי, אבל רבי עקיבא גם נהג כך בעצמו, לא רק באחרים. מספר הירושלמי על הגמרא שהבאנו קודם, שרבי עקיבא סרקו את בשרו במסרקות של ברזל, אומר הבן יהוידע, זה לא יום ולא יומיים ולא שלושה ולא חודש, 40 יום סרקו את בשרו של רבי עקיבא. יום אחד היה מסרק את בשרו תונוס רופוס הרשע. אני לא יודע אם כל 40 יום או חלק מ-40 יום, תונוס רופוס הרשע, זה שכל הזמן היה לו עסקים עם רבי עקיבא. ורבי עקיבא קרא את קריאת שמע תוך כדי זה שהוא סרק את בשרו, והוא גמר לקרוא קריאת שמע והוא מגרד לו את הבשר, תראו לעצמכם. לקחת שערות מסרק מבזל ולעשות בבשר החי, ככה הכל שוקט, שוטה דם, הוא קורא קריאת שמע, גמר לקרוא קריאת שמע, צחק. תנוס רופוס הרשע, לא הבינו, מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? מה אתה צוחק? שורקים את בשרך במסרקות של ברזל, מה אתה צוחק? שאל אותו תנוס רופוס, תגיד, סבא סבא, אתה חרש או מבעד ביסורים? תגיד, אתה מחשף? אתה מחשף או שאתה מבעד ביסורים? או אתה עושה כישוף שאתה לא מרגיש, יש כאלה שיודעים לעשות כישוף שהם לא מרגישים כלום, אתה מחשף או שאתה מבעד ביסורים? אומר לו, אמר לו רבי עקיבא לתונוס רופוס, טיפח רוחו של אותו אדם, אינני מחשף ולא מבעד מיסורים, אלא כתוב בתורה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הקדוש ברוך הוא כבר ניסה אותי בכל לבבך וניסה אותי בכל מאודיך, בכל נפשך עדיין לא היה לי את ההזדמנות הזאת. עכשיו הגיעה ההזדמנות הזאת. איפה הוא ניסה אותו בכל מאודיך? כולנו מכירים את הגמרא בנדרים נון, שרבי עקיבא דפק אצלו אליהו נביא על הדלת וביקש ממנו מה? הוא רוצה ממנו קש. אמר לו, מה אתה צריך קש? אמר לו, פשוט מאוד, נולד לנו תינוק, ואין לנו איפה לשים את התינוק, הם צריכים קצת קש, לקח שקית, והכניסו בתוך את הקש, אומר רבי עקיבא לאשתו, ברוך השם, יש יותר דפוקים מאיתנו, ברוך השם. אנחנו יושבים במזרון, מה שנקרא, מזרון מסודרג, מה שנקרא, על איך קוראים לזה? הייריזר, כן, הייריזר. אנחנו, יש לנו הייריזר מקש, ברוך השם. זה מסכן, אפילו אין לו את זה, הוא יושן על הרצפה. תעזור לכם, לשים תינוק על הרצפה. אתם מסוגלים לחשוב על זה, ברוך השם. בשנת תשפ"ב, תינוק חוזר מהבית חולים, מחכה לו הריסה קטנה עם 7-8 סנטימטר עובים, התמונות של הרבנים סביב סביב, ולמעלה יש לו גם מובייל כדי שיקבל סחרחורת ויוכל להירדם כמו שצריך בסייעתא דשמיא. זה בא מהבית חולים, אין לו אפילו קש איפה לשים את התינוק, שם אותו ישר על הרצפה. היום אתה, מי שאתה מוצא ילד על הרצפה, מזמינים לו את מחלקת הרווחה על המקום ולוקחים לו הילד למשמורת. נו, בסייעתא דשמיא. הוא רבי עקיבא בא להשתומר, ברוך השם, יש מישהו פחות מאיתנו, גם אין לו קש, נפלא ביותר. אז גם בכל מאודיך גם עברתי. מה חסר לי? בכל נפשך. עכשיו בא אומר, לוקחים לקחת את הנפש, ולא אשמח, נפלא ביותר. אז רבי עקיבא גם על הצרות של עצמו, כשסרקו את בשרו מסרקות של מרזל, הוא צחק. אז לא רק מצרות של אחרים הוא צחק, גם מהצרות שלו. אבל מצאנו כמה גמרות, רבותיי, שרבי עקיבא בוכה.
רבי עקיבא בוכה, לא הרבה מקומות יש רבי עקיבא בוכה, אחד מהם בשיר השירים, רבותיי. שיר השירים מספר המדרש. רבי אליעזר הגדול, הרבי שלו, לימד אותו את שיר השירים. על כל פסוק בשיר השירים לימד אותו 216 פירושים. 216 פירושים על כל פסוק בשיר השירים. רבותיי, כנראה ש-200 אתם יודעים, חסר לכם רק ה-16. נפלא ביותר. 216 פירושים על שיר השירים. כיוון שהגיע לפסוק, סמכוני בהפשישות, רבדוני בתפוחים, כי חולת אהבני, לימד אותו רבי אליעזר את הפירושים, ורבי עקיבא לא קלט, לא נכנס לפירוש, לא נכנס. רבי עקיבא מנסה להבין את הפירוש ולא הולך לו, לא הולך לו, לא מבין. מה עושה רבי עקיבא שלא הולך לו? אתם יודעים מה? פרס בבכי. לא כששרקו את בשרו במסרקות של ברזל, לא כשהוא רואה שועל יוצא מבית קודשי הקודשים, לא כשהרבי שלו סובל. מתי הוא בוכה? שהוא מנסה להבין פוסוק אחד בשיר השירים, סמכוני בהשישות, רבדוני בתפורים, כי חולת אהבני. כאן רבי עקיבא לא עומד בזה, לא מצליח לקלוט, כאן הוא בוכה. רבותיי, בואו ניקח עוד גמרא אחת שרבי עקיבא בוכה. אומרת הגמרא קידוש פי א', אישה אפרה והשם יסלח לה, בפרשת נדרים. על מה מדובר? אישה אחת קיבלה על עצמה נזירות. היא אמרה, הרי אני מקבלת על עצמי נזירות 30 יום. ובעלה שמע שהיא מקבלת על עצמה נזירות, הלך ועל המקום הפר לה את זה. למה? הוא לא רוצה אותה נזירה. היא לא שותה יין והיא לא הולכת למתים. ולא זה, הפר לה על המקום, לא רוצה את הנזירות הזאת נפלא. היא לא שמעה. היא לא שמעה שהוא הפר לה את הנזירות. מה עשתה? היא שתתה יין ונטמעה למתים. אף על פי שמה? אין כאן שום איסור, כי הפר לה את הנדר. האיסור לא קיים בכלל, נזירות לא קיימת. אומרת התורה, אישה אפרם והשם יסלח לה. כאבימתי לה פסוקה ובכי. כשהיה מגיע לפסוק הזה הבוכה, אומר רב לייב חסמן, כולנו קראנו את הפסוקים האלה השנה, לא לפני הרבה זמן. לפני חודשיים וחצי קראנו את הפסוקים האלה, פרשס מטויס. לא חיפשתי בבית הכנסת מישהו שבכה. אף אחד לא בכה, כולם היו עם פנים ישרות, עוד חלק מהם עוד אפילו ישנו, לא הספיקו להתעורר מהבוקר. אז מה זה כמעט אליי קרא בכי, מה קרה, מה הוא בכה? הפשט הוא שרבי עקיבא חי את הפסוק הזה. הוא לא שמע את הפסוק, הוא לא קראו את הפסוק, כמעטי, הוא נכנס לתוך הפסוק הזה, הוא חי את הפסוק הזה, אישה אפרה והשם יסלח לה, אמר רבי עקיבא, ומה מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו תלה, אמרה תורה צריך כפרה וסליחה, מי שהתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, על אחת כמה וכמה, מה כתוב כאן? האישה הזאת אין לה נזירות, היא קיבלה על עצמה נזיר, אבל אין נזירות, למה אין נזירות? כי בעלה הפר לה את הנזירות, אין נזירות יותר. אבל היא לא ידעה שבעלה הפר לה, והלכה ושתתה יין. אומרת התורה והשם יסלח לה, היא צריכה כפרה. למה היא צריכה כפרה? על עצם זה שהיא הלכה לשתות יין. היא לא יודעת שבעלה הפר לה את הנזירות. היא לא יודעת אז מה? אז היא הלכה לשתות יין מתוך כוונה ללכת לשתות יין בנזירות. היא הלכה ונתנית למתים תוך כדי זה שאסור לה לעשות את זה. אומרת התורה, אישה אפרה והשם יסלח לה. על מה? על מה שהיא רצתה לעבור עבירה, אף על פי שאין כאן עבירה. אומר רבי עקיבא, אם מי שלא עבר עבירה, רק חשב לעשות עבירה, אומר את התורה, והשם יסלח לה, אדם צריך לסלוח, קושבוך הוא צריך לסלוח, על מי שעבר עבירה בוודאי צריך מכילה. אומרים חזל, אותו דבר תדע לך, שבן אדם חושב לעבור עבירה, גם אם זה לא נעבר, אתה צריך לעשות תשובה. יש עוד גמרא בסנהדרין שרבי עקיבא בכה, לא מקנה כרגע, דורש אל המתים, מי שרוצה יעיין שם בסנהדרין. בא הספר משך חוכמה, בפרשס מטויס, ושואל למה דווקא רבי עקיבא בכה? מה יש רבי עקיבא שהוא בכה דווקא בפסוק הזה, אישה אפרה והשם יסלח לה? אומר המשך חוכמה דבר נורא, הגמרא במסכת קידושין, שם באותו עמוד, רק בדף עמוד א', בדף פי א', עמוד א', מספר את הגמרא שרבי עקיבא היה מתלוצץ בעוברי עבירה. רבי עקיבא היה צוחק על אנשים שלא הצליחו למנוע את עצמם מעבירה. הוא היה מלקלג עליהם, הוא אומר, מה? תראה אתה, לא יכלת להיות, אתה גיבור כזה, יש לך כאלה פה, כאלה חדקים, איך קוראים לזה? שרירים. אתה נראה כמו פרסומת של רב בריח. לא יכלת להתגבר על היצר הרע שלך, מה יש לך אתה? כמו אפס אתה, מה אתה בכלל? אתה לא יכול להתגבר, איזה הוא גיבור? מה אתה חושב, אתה גיבור שאתה עושה ככה? גיבור זה הכובש את יצרו. איפה אתה ואיפה היצרים שלך? לא יכלת להתגבר עליהם? מה עובר עליך?
והוא צחק על כל עוברי עבירה. מספר את הגמרא, יום אחד השטן רצה ללמד אותו מה זה נקרא יצר הרע. מה הוא עשה? אומר את הגמרא, נדמה לו השטן כאישה שישבה בראש הדקל. איפה עלתה? עלתה וישבה בראש של דגל, לא ישבה מה שנקרא על עץ של שסק. מדובר עלתה למעלה על ראש של דגל, אתם יודעים מה זה דקל? זה מה שנקרא 3-4-5 מטר למעלה, איפה שהלולבים עכשיו נמצאים, שם למעלה היא ישבה. ומה עשה רבי עקיבא? אומר את הגמרא, רבי עקיבא עלה וטיפס בדקל למעלה. שהגיע לאמצע הדקל, השטן אמר לו, רבי עקיבא זה אני השטן, רק רציתי ללמד אותך מה זה יצר הרע. ראית מה זה יצר? רבי עקיבא לא היה ילד קטן, רבי עקיבא 40 שנה מארץ, 40 שנה למד, ובחלק האחרון של החיים שלו עולה על גבי דקל כדי לרדוף אחרי שטן שנדמה לו, רק היה נדמה לו, עלה למעלה. אמר לו היצר על רבי עקיבא, אלמלא שמכריזים עליך ברקיע, היזהרו ברבי עקיבא ותורתו, הזהירו אותי, תיזהר ברבי עקיבא ובתורה שלו, ולא הניחו לי להכשיל אותך. לא נתנו לי מהשמיים להכשיל אותך. כי אם היו נותנים לי להכשיל אותך, אתה יודע מה? הייתי הופך אותך להיות מה שנקרא שווה שתי פגות, הייתי הופך אותך ללא שווה כלום בעיני הציבור. אם היית נופל בזה, הייתי הופך אותך לשתי מאות, שום דבר, אין לך שווי בכלל. פירוש דבר שהשטן רצה ללמד אותו מה זה הכוח של הסתרה אחת, מה זה הכוח של היצרה. אומר המשך חוכמה, לכן רבי עקיבא הגיע לפסוק הזה, אישה אפרם והשם יסלח לה. למה הוא בכה? כי הוא נזכר במה? הוא נזכר באותו יצר רע שמה? שרצה להכשיל אותו, והוא טיפס על העץ למעלה, אומר, לא עברתי עבירה. למה יצא מה? למה יצא בא השטן, ואמר לו, שלום, אני בסדר. קוראים לי שין, סמך מם א' למד, אני לא גיברת, הכל בסדר, אתה יכול לרדת מהעץ, נגמר כל ההתראה. הכל בסדר. אבל באותו רגע שהוא נזכר שמה, אישה אפרה על עצם המחשבה לעבור עבירה. צריך כפרה, על אחת כמה וכמה, על עבירה צריך כפרה. למדנו מכאן שמה, על מה רבי עקיבא בוכה, אתם יודעים על מה הוא בוכה? לא שסורקים מסרקו במסרקות של ברזל, ולא כשהוא רואה את הרבה שלו חולה, ולא כשהוא רואה שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. על מה הוא בוכה? על מחשבה של איסור, על מחשבה של איסור, לא קרה שום דבר בסוף, הוא ירד למטה מן הדקל, אבל עם כל זה, אישה אפרם והשם יסלח לה, על מה? על עצם המחשבה שלה לשתות יין, למרות שאין איסור. אדם שחשב לאכול חזיר ועלה בידו חזיר, על אחת כמה וכמה, בא רבי עקיבא ללמד אותנו מה זה המושג הזה של חשש עבירה, מה המושג הזה של עבירה. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לומר יסוד. ישנה גמרא שאני כל פעם לומד אותה מחדש, וכל פעם, היות והתנא הזה היה כל כך צמוד לרבי עקיבא, הגמרא נמצאת במסכת תענית. הרמ"א מספר את נחום איש גמזו. כולנו מכירים את הסיפור של נחום איש גמזו. אמרו עליו על נחום איש גמזו שהיה סום משתי עיניו וגידה בשתי ידיו וקיטע משתי רגליו וכל גופו מלא שכין, והיה מוטל בבית רעוע ורגלי מיטתו מונחים בספלים של מים כדי שלא יעלו עליו הנמלים. אתם מתארים לעצמכם אדם בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, וכל הגוף שלו מלא פצעים, ועולים נמלים למעלה לאכול לו את הפצעים. השם ירחם, רק תתארו את הדמות הזאת, את הסבל של הבן אדם שהוא לא יכול לגרד. לא גרד, אתם יכולים לתאר לעצמכם בן אדם שלא יכול לגרד, נכנס לו, עולה לו משהו על אף, הוא מנסה להזיז אותו, והוא לא יכול להזיז, הוא לא אין לו שום ידיים. תארו לעצמכם רק את הסבל שבן אדם שלא יכול, יש לו כאב, משהו, אתה יכול, שום דבר לא, רחמון לליסה. שאלו אותה התלמידים שלו, רבי, מה קרה? על מה קרה לך האיסורים האלה? הוא לא נולד ככה. אז מה קרה? אמר להם, בניי, אני גרמתי לעצמי, שפעם אחת הייתי מהלך בדרך לבית חמי, והיה עמי מסוי ג' חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה, ואחד של מיני מגדים. א' כל, יש כאן לימוד, מה לומדים? לא כשהולכים לחמיך, אתה לוקח משם מסוי שלוש חמורים. כשאתה הולך לחמיך, אתה מביא מסוי שלוש חמורים. השתנו הצבעים, פעם, אחד בא לבית חמי, ומי מסוי שלוש חמורים? היום הם באים, הם לוקחים מסוי שלוש חמורים. זה מה שכתוב כאן בגמרא. טוב, נפלא ביותר. בדרך בא אליו אחד, אני אחד, ועמד לי בדרך, אמר לי, רבי פרניסני. אמרתי לו, בבקשה, המתן עד שאפרוק מן החמור. לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שיצא נשמתו. הלכתי ונפלתי הפנה ואמרתי, עיניי שלא חסו על עיניך, יסומו. ידיי שלא חסו על ידיך, יתגדמו.
רגליי שלא חסתי על רגליך התקטו, ולא נתקרה דעתי, עד שאמרתי כל גופי יהיה מלא שכין. אמרו לו, אוי לי שראינוך בכך, אוי לנו שראינוך בכך. אמר להם, אוי לי אם לא ראיתוני בכך. אם לא כך, מי יודע מה היה לי כך בעולם הבא. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם פה עם יד על הלב. הייתם יוצאים כאן מבית הכנסת הגדול, עומד כאן מישהו בחוץ ואומר, סליחה, 20 שקל, בבקשה, לשבת. ואמר לו, חכה רגע, אני אכנס, השארתי את החליפה בבית הכנסת, אני כבר בא, יביא לך, זה בחליפה שלי, זה בית הכנסת. אתה חוזר, הבחור נפח את נשמתו. אתה היית אומר לעצמך, מגיע לך איזה עונש? מה זאת אומרת? מגיע לי שכר פסיעות. הרי חזרתי לבית הכנסת, נכון? חזרתי לבית הכנסת כדי להביא את הכסף. לא אמרת לו, לא, אמרת לו, חכה רגע, אני חוזר לבית הכנסת. חזרתי בחזרה, והוצאתי את ה-20 שקל מהכיס, ובאתי לתת, הוא מת. אומר רבונו של עולם, א' כל שכר פסיעות, ב' חשב אדם לעשות מצווה, ולא עשה, מלא כתוב, כאילו עשה. וזה נקרא לתת כסף למת כשהוא כבר מת. זאת אומרת, זה מצווה כפולה. לא רק שאתה לא נותן לחי, הוא כבר לא חי, אתה עולה לתת לו כשהוא כבר מת, בסייעתא דשמיא, ועוד הזמנת לו איחוד הצלה, ברוך השם, הצלה, הכל בסדר גמור. מי היה עולה בדעתו שיש כאן איזה עבירה? ריבונו של עולם, מגיע לנו לפחות 16 מצוות. הלכנו פסיעות, וכל פסיעה זה מצווה, ורצינו להחיות אותו במחשבה טובה, מצרפה למעשה, שום דבר. אצלו זה עבירה, למה אמר לו אנטנה שאפרוק מן החמור? על מה הצביעה? תראו איזה רמות של מחשבה של רבותינו התנאים, על מה הם חושבים? אני או אשמה, אני לא יודע, אולי אתם הייתם משהו אחר. אני מנסה לחשוב מה אני הייתי חושב, אם הייתי אומר לה, אני חכה רגע, יש לי באוטו 100 שקל, חכה, אני חוזר, נותן לך את זה, חכה פה במקום, אני הולך, אני חוזר. ואני חוזר ומת. הייתי לוקח על עצמי אשמה? מה פתאום? מה זה עסק שלי שהוא מת? מה, נגמר זמנו בראש השנה שעבר? מה זה עסקים שלי? אני הלכתי להביא לו כסף, רבו של עולם, קיימתי ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. הנה, העביר את רוע הגזרה, אני מבחיני רציתי להחיות מתים, מה זה משנה שהוא מת קודם? אם היה ברבע שעה קודם, אז הייתי נותן לו את זה, והוא לא היה מת, אז מה זה הייתי מרוויח? אז היה לו כסף בכיס, הוא היה מת אז, מה הרווחתי? רבותיי, תראו מחשבה, תראו מחשבות של רבותינו התנאים, על מה הם חשבו עבירה, על מה חשבו עבירה. אחד עולה לדקל, לא עשה כלום, רק עלה לדקל. עלה לדקל, אומר, אישה אפרה, והשם יסלח לה. כבר צריך כפרה על מה שחשב לעשות עבירה, רק ללמד אותנו. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם ללמוד יסוד נפלא, שאומר על כן לקח והליבוב. אמרנו קודם, שמוציאים בני עדות אשכנז, מוציאים את הספר תורה, ומוציאים את הספר תורה ובא אליך. מה יש לנו לומר? הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתנו בכל מצב, ובכל מצב שאנחנו נהיה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, גם אתה יהודי שבאת לבית המדרש, וישנם הרבה בתי כנסיות רבותיי. זה לא ברוך השם, זה לא בני ברק, זה לא אשדוד, זה לא קריית ספר, זה לא מודיעין עילית, זה לא הערים החרדיות, אלא זה לא הערים האלה. על מה אתה מדבר? ישנם ערים שיש שם בית כנסת פה, בית כנסת שם, באים לך אנשים בראש השנה, ביום הכיפורים, בתי הכנסיות מלאים עד אפס מקום, כל נדרי ונעילה עד אפס מקום. באים ומוציאים את ספר התורה וניגשים לכל אחד ואומרים בבקשה, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתך. מה זה אומר? יאמר הבן אדם להתפייס איתי. הגעתי לדיוטה התחתונה, הגעתי למה שנקרא הכי נמוך שיש, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתי. כן, מוציאים את ספר התורה, הקדוש ברוך הוא בא מחבו, אתה נותן יד לפושעים, אומרים בני עדות אשכנז בתפילת נעילה. הקדוש ברוך אומר, בוא, אתה פושע, בוא, אני רוצה להתפייס איתך, בוא, אתה ילד שלי, ללמד איתנו כמה הקדוש ברוך רוצה להתפייס איתנו. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה לומר יסוד נפלא, שמופיע בספר על הגאון רבי חיים שמואלביץ, זכר צדיק לברכה. הוא נסע, בערב יום הכיפורים, הוא נסע להתפלל בקברו של אור החיים הקדוש. הוא נסע לשם, התפלל, הוא ראה שהלב שלו לא נפתח. אז הוא אמר לנהג, בוא, תיקח אותי בבקשה לכותל המערבי. בדרך הוא עבר ליד יד אבשלום. יד אבשלום, הוא נעמד יד יד אבשלום, ופתאום הוא פרץ בבכי. פרץ בבכי, הנהג שאל אותו, רבא, מה קרה? יד אבשלום, מה? יד אבשלום, לידו אתה פורץ בבכי, מה קרה לך? אבשלום, זה רדף אחרי דוד המלך להרוג אותו. הוא היה בן של אשת יפת תואר. מה אתה בוכה עליו? דוד המלך חיבר עליו בתחילת ספר תהילים, חיבר עליו מזמור, בברכו מפני אבשלום בנו, על מי אתה בוכה? על יד אבשלום? מה אתה בוכה? הוא לא קבור שם?
סתם הציבו מצבה על שמו, תלו אותו בין שמיים וארץ, הוא רחב על גבי פרידה, והוא נתלה בשערו, אמרנו, אבשלום נתלה בשערו, ונתלה בשערו, ובא אחד, הוריד לו את הראש, כמו שלמדנו, היה תלוי בין שמיים וארץ. אומר הרב, רב חיים שמולביץ, נזכרתי בדברי הגמרא, שבאו להגיד לדוד המלך שאבשלום מת, רבותיי, דוד המלך נאלץ לברוח מהבן שלו אבשלום, אנשים חברו לאבשלום כדי להכות את דוד המלך. כשהוא שמע שהוא מת, מה הוא אמר? בני אבשלום, בני, בני אבשלום, מי ייתן מותי אני תחתיך, בני, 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 אבשלום, בני, בני. והמלך לאט את פניו, ויזעק המלך קול גדול, בני אבשלום, אבשלום, בני, בני. סופר את הגמרא כמה פעמים הוא אמר בני. חדל 8 פעמים הוא אמר כאן בני, בני. שואל את הגמרא, אני תמניה, למה? למה הוא אומר 8 פעמים הבן שלי? שיבה דאסקי משיבה מדורי גיהנום, שבע כדי להוציא אותו משיבה מדורי גיהנום, ואחד אומר כדי לקרב את הראש שלו לגוף, ואחד אומר כדי להביא אותו לחיי העולם הבא. אמר רבי חיים שמולביץ, עמדתי שם ליד הציון הזה, ליד יד אבשלום, ואמרתי ריבונו של עולם, אין לך יהודי שהגיע למצב כזה שהוא רודף אחרי אבא שלו. אבשלום רודף אחרי אבא שלו כדי להרוג אותו. ודוד המלך נאלץ להסתתר. ואם כל זה, כשהודיעו לדוד המלך שהבן שלו מת, במקום שיגיד ברוך שפטרני מעונשו של הזה, מה הוא אמר? בני, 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 8 פעמים, 7 פעמים להביא אותו לחיי העולם הבא. להוציא אותו משבע מדורי גיהנום, ופעם שמינית להביא אותו לחיי העולם הבא. מה זה בא ללמד אותנו? אתה שואל את עצמך, מה? אני נמצא בדיוט התחתונה, אני נמצא כל כך עמוק, כל כך הרבה עבירות, כל כך הרבה חטאים, כל כך הרבה פשעים, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתי? אומרת לנו התורה, כן, תוציא את ספר התורה ותלך אליו, תגיד לו, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתך. אין מצב שאבא יגיד לבן שלו לא, גם אם אבשלום רדף אחרי אבא שלו. והציע שאול הנקה, גם אם אתה תהיה בשאול תחתיס, תהיה הכי נמוך, אתה נותן יד לפושעים, הקדוש ברוך הוא נותן יד ואומר, בוא, אני לא עוזב אותך, אני הולך איתך, בכל מקום שתלך אני הולך איתך. רבותיי, עם אלה הדברים, נאמר עוד רעיון יפה מאוד שמופיע בספר הורי ואישי של האדמו"ר מטולנה. רבותיי, רבי עקיבא הגדול שלנו, שיום הפטירה שלו חל ביום הכיפורים, מסופר במסכת קלה רבתי, בפרק ב' משנה ת', מעשה ברבי עקיבא שפגש באדם שהיו פניו שחורות כפחם. הוא הלך בשדה וראה בן אדם שהפנים שלו היו שחורות כמו פחם, שרץ עם חבילת עצים על כתפו והיה צובח ומתענח. אמר לו רבי עקיבא, מה מעשיך ומה גרם לך את כל אלו? אמר לו אותו אדם, מת אנוכי, מה שאתה רואה עכשיו זה לא בן אדם חי, אני בן אדם מת שנמצא פה כרגע בסיבוב של איסורים. ולא היה עבירה אחת בעולם שלא עברתי. תדע לך שאין עבירה אחת מכל רמח ושסה, הכל עברתי בעולם הזה. אומר הבן אדם לרבי עקיבא, תראה איזה דיוט התחרונה הגעתי. אין אחד מרמח ושסה שלא עברתי. כל העבירות שיש בתורה עברתי עליהם. עשה ולא תעשה. וזה עונשי. שאני הולך ואני אוסף עצים, ובעצים האלה שורפים אותי. אני מביא עצים כדי להדליק אותי באש. נו, נפלא ביותר. העמידו עליי שומרים מהלכי חבלה, שלא ייתנו לי לנוח. יש שם מהלכי חבלה שלא נותנים לי רגע לנוח, זה להביא גזעים, אוסף עצים, שורפים אותי ושוב פעם. אמר לו רבי עקיבא, השארת אחריך בן? אמר לו, אני לא יודע. אל תעכב אותי, אומר לו הבן אדם. אני מפחד מהמלאכים האלה, שהם יקעו אותי בשבטי אש, תעזוב אותי לנפשי. אמר לו רבי עקיבא, תגיד להם שאני עיכבתי אותך, תגיד להם שאני זה שעצרתי אותך. אמר לו אותו האיש, אני לא יודע אם נולד לי בן או לא, הנחתי אישה, היא מעוברת, אני לא יודע אם היא ילדה או לא ילדה, אין לי מושג. איפה אתה גר? אמר לו, אני איש פלוני ממקום פלוני. הולך רבי עקיבא לאותה עיר, ושאל לבני העיר, היכן הוא בנו של פלוני? תגידי, מה עם האישה של זה וזה? השיבו לו בני העיר, יעקר זכרו, וישחקו עצמותיו של אותו תמה. בשפה שלנו, ימחה שמו של העולם של הבן אדם הזה. אמרו לו, למה, מה קרה? מה קרה? למה ימחה שמו? מה קרה? אמרו לו, גזלן, היה גוזל האוכל מאנשים, מצייר את הבריות, עבר עבירות חמורות ביום הכיפורים.
רחמנא ליצלן. הלך רבי עקיבא לביתו, ומצא אשתו מעוברת, ומצא שהאשתה שלו צריכה ללדת. המתין לה עד שתלד, וכשילדה, לקח את התינוק ומל אותו, וכשגדל, הביאו לבית הכנסת, ולימדו לברך ולקדש את השם. במדרש אחר כתוב שלימד אותו להגיד בורחו, במוצאי שבת להגיד בורחו את השם המבורך. כעבור שנים עבר רבי עקיבא באותו מקום, הוא פגש את אותו מת, את אותו בן אדם, אז אמר לו אותו האיש, תנוח דעתך שהנחת את דעתי. תודה רבה לך שאתה גרמת לי שאני בעזרת השם נכנסתי לגיהנום והתחילו לטפל בי, התחילו מה שנקרא להביא אותי לתיקון. רבותיי, כמה תלמידים העמיד רבי עקיבא בשנות חייו? כמה תלמידים? 24,000 תלמידים, כשהמתו העמיד 5 תלמידים, מזה פרח כל העולם כולו. רבותיי, הרוששי והכי גדול בעולם, 1,000 תלמידים בשנה, הוא מוצא ילד אחד, אדם אחד, שהגיע לדיוט התחתונה, עומד הבן אדם במעיד בעצמו, בדרך כלל כל הבן אדם עושה את עצמו קטן, תגיד, מה אתה, איזה עבירות? אתה אומר, בקטנה קצת אכלתי, אני יודע, משהו אכלתי, לא הפרעתי 6 שעות בין בשר לחלב, 5 ורבע רק. בקטנה, זה העבירות הכי גדולות. אומר הבן אדם, אין עבירה שלא עברתי על כל הרמח ושסה, הכל עברתי, הכל, כל התרי"ג מצוות. נו, מה תגיד לו? שיסתרב בגיהנום, מה? בישלת על עצמך תפשיל, מה? אם הוא אומר לי משהו בקטנה, נמצא לך איזה תיקון. כזה מצב, איפה הגעת? דיוט התחתונה, אני צריך להוציא אותך. הולך הראש ישיבה הכי גדול בדור, שמעמיד 1,000 תלמידים בשנה, לקח חלט חופשה מהישיבה, הלך לטפל בילד אחד, של בן אחד, של אדם שהיה בדיוט התחתונה, להוציא אותו מהמצב שהוא נמצא, ולהביא אותו משהו למסלול. רבותיי, רבי עקיבא, שחזל הקדושים אומרים עליו בפרשה סחוקה, שדברים שלא ידע מוישה רבינו, ידע רבי עקיבא וחבריו. יש לנו מושג מה זה? זה רבי עקיבא. ורבי עקיבא הזה הלך ודאג לנשמה תועה שהגיעה לדיוט התחתונה. לכן ביום הכיפורים אנחנו פותחים במה? אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אם רבי עקיבא הלך לטפל בנשמה אחת שהגיעה לדיוט התחתונה, הגיעה לעבר פיפחת, אין עבירה שהוא לא עבר, אין מצווה שהוא קיים, הכל הוא עבר עליה, גזל וגנב ועשה עבירות ביום הכיפורים, בעיצומו של יום הכיפורים. ריבונו של עולם, אם יש לך כזה מין בן שנקרא רבי עקיבא, שהלך לדאוג לכזו נשמה תועה, אתה בעל הרחמים, אבא שבשמיים, אתה אבא שלנו, אתה ודאי לא תעזוב אף נשמה, אתה ודאי לא תוותר על שום נשמה. מביאים את ספר התורה עד אליך, לומר, גם מי שנראה לך רחוק מרוחניות, גם מי שנראה מאוד רחוק מרוחניות, מביאים אליו את ספר התורה, לומר, הקדוש ברוך הוא, לא רחמנא ליצלן, לא עוזב אותך. גם במצב הזה אתה נותן יד לפושעים, הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד, גם לא אחד כמו אבשלום שרודף אחרי אבא שלו להרוג אותו. בני, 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 בני אבשלום, 8 פעמים, 7 להוציא אותו משבע מדורי גיהנום. עד כמה רחמי הקדוש ברוך הוא עלינו, כמה הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. רבותיי, כמה הדברים נוגעים אלינו בדור הזה, כמה ילדים, כמה בחורים, רחמנא ליצלן, עזבו את דרך השם. היצר הקשה של הדור הזה, עם כל פיתויי המכשירים האלקטרונים שיש בדור הזה, היצר מושך אותם לעבר פיפחת, רחמנא ליצלן. שלא תחשבו לרגע שהקדוש ברוך הוא יוותר עליהם. הקדוש ברוך הוא לא מוותר על שום נשמה. הקדוש ברוך הוא רוצה אותם לחזור, שיחזרו בחזרה הביתה, וישמעו רחוקים ויבואו. הקדוש ברוך הוא חפש כל נשמה שתחזור בחזרה. הקדוש ברוך הוא לא מוותר על שום נשמה של יהודי, הוא מחכה לכולם, מגיע יום הכיפורים, הוא מחכה שכולם יבואו לבתי הכנסת. בתי הכנסת יהיו מלאים עד 0 מקום בעזרת השם. כולם יבואו בעזרת השם לבקש סליחה, לשוב בתשובה שלמה. ינצלו את היום הזה של 25 שעות של קרבת אלוקים, שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו, נמצא איתנו 25 שעות. רבותיי, אין יהודי בעולם שלא מרגיש את יום כיפור. אין אחד שלא חש אותו. אתה רואה שבת קודם, שבת תשובה, בית הכנסת ריקים. מגיע יום הכיפורים, בתי הכנסת מלאים עד 0 מקום. וזאת למה?
דרשו השם בימצאו קראו ביותו קרוב. ככל שהקדוש ברוך הוא יורד יותר קרוב, ככה מרגישים גם רחוקים, גם אנשים שרחוקים לגמרי משמירת תורה ומצוות. כולם חשים את בואו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, כולנו רוצים בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שנה טובה ומתוקה, שנה של תפוח בדבש, שנה של מילוי כל משלול את הלב לטובה, אבל עלינו לדעת רק דבר אחד. רבותיי, יש כל כך הרבה אנשים שצריכים ישועות בשידוכים, צריכים ישועות ברפואות, צריכים ישועות בזרע של קיימה, צריכים ישועות שבעזרת השם כל אחד ואחד ימצא את מבוקשו ואת מה שהוא צריך. התעוררתי לדבר אחד, רבותיי. אנחנו אומרים בכל יום, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, לא משנה הנוסח של בני עדות המזרח, מה אנחנו אומרים? כאשר המצרים נמצאים מאחורה והים נמצא מקדימה, מה כתוב בפסוק? אנחנו אומרים בפסוק בכל יום, וימסוף להם בקטה וזידים טיבטה וידידים העברת. את בני עדות המזרח אני חושב זה ידידים עברו ים. פירוש הדבר, איך אנחנו נמצאים בקריאת ים סוף? קוראים לנו בשם ידידים. מצרים מאחור, הים מקדימה, רבותיי, פלונטר, אין מה לעשות, אתה חנוק, חנוק. גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה, שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך. זה נקרא תשובה. התשובה מקרבת את הרחוקים. אמש לפני התשובה היה זה סנוי לפני המקום, משוקץ, מתואב ומרוחק. היום אחרי שהוא עשה תשובה, אהוב ונחמד וקרוב וידיד. עשית תשובה, אתה ידיד של הקדוש ברוך הוא. ידיד! ים מהקדימה, מצרים מאחורה, אתה מרגיש חנוק. לידידים! אחד ששב בתשובה הופך להיות ידיד של הקדוש ברוך הוא. לידידים! הקדוש ברוך הוא קורא הים סוף למעלה מגדר הטבע. מי מאיתנו לא צריך לפעמים ישועה למעלה מגדר הטבע? מי מאיתנו לא צריך? זה תקוע בשידוכים, וזה תקוע בפרנסה, וזה תקוע בבריאות, וזה תקוע... כל אחד עם התקיעה שלו, כל אחד עם החלק שלו, ים מקדימה, מצרים מאחורה, לא משנה הסדר של מה. רבותיי, ידידים עוברים ים. מי זה ידיד? אמש המס צנוי ומתואב, היום מהו? קרוב ידיד. רבותיי, כולנו נבוא בתפילת נעילה, יום חמישי הבא, לבקש מהקדוש ברוך הוא, 5 חתימות, לא חתימה אחת, יש לנו דרישות, 5 חתימות. מה אנחנו מבקשים ממנו? בבקשה, ריבונו של עולם. חותמנו בספר חיים טובים. חותמנו בספר גאולה וישועה. חותמנו בספר פרנסה וכלכלה. חותמנו בספר זכויות. חותמנו בספר, סליחה מחילה, בבקשה רבי שלום, תחתום. תחתום. 5 חתימות. 5 חתימות. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. ידידים, אה? ידידים, תחתום. מי חותם לך ערבות על משהו? מי חותם? מי חותם? רק ידידים, נכון? ידיד, מוכן לחתום. ידידים, אני תחתום, אין שום בעיה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לחתום 5 חתימות. יש לי בקשה אחת. תחתום לי אתה חתימה אחת. אחת. על מה אתה חוזר בתשובה בשנת תשפ"ב? תחתום לי בבקשה חתימה אחת. תגיד לי בבקשה. במה אתה הולך להיות בתשפ"ב יותר טוב מתשפ"א? בבקשה. ברכת המזון שלך אחרת, אשר יצר שלך אחר, אשר הכל נהיה מדברו שלך אחר, שידעו שאמרת שהכל נהיה מדברו. לא שמחנו לך, אתה לא יודע מה זה בכלל. אולי זה הקוד הסודי לשתיית כוס מים. ברוך אתה השם, תגיד את השם שלו. מה אתה מתבייש? מה זה זה? אתה מבייש להגיד את השם שלו? תגיד לי מה, במה אתה נהיה יותר טוב? תן לי 2 משניות, תגיד רבי שלום, לא עוזב את בית הכנסת, לא עוזב, אני חותם לך עכשיו, לא עוזב את בית הכנסת בלי 2 משניות בסיום התפילה. לא עוזב את בית הכנסת בלי 2 הלכות, רבי מבטיח לך, רבי שלום, אני חותם! באותו רגע שאתה חותם, ואומר רבי שלום, אני חותם לך בראש השנה תשפ"ב, אני חותם לך בעשרת ימי תשובה,
אם אתה חותם, אתה יכול לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד, חותמנו בספר חיים טובים, חותמנו בספר גאולה וישועה, חותמנו בספר הנסה וחקלה, חותמנו בספר זכויות, חותמנו בספר סליחה ומחילה. תחתום לי פעם אחת, אומר הקדוש ברוך הוא, פעם אחת על דבר אחד. תחתום לי על חמש, אתה ודאי זכאי לבקש חמש, חתמת על חמישה דברים. אבל אתה יודע מה, הקדוש ברוך הוא אבא רחום, אומר בוא תחתום לי אחד. על אחד אנחנו לא מוכנים. ריבונו של עולם, אני חותם, אבל בלי נדר. הקדוש ברוך הוא גם יחתום אותנו בלי נדר. נו, איך זה נראה? הוא אומר, תחתום אחד, תן לי חתימה אחת, תן לי אחד, תן לי. אבא לאחד, בוא תגיד עכשיו, שבת תשובה, שובה ישראל, תגיד אחד. תחתום אחד, תקבל אחד, תחתום חמש, תקבל חמש. הקדוש ברוך הוא אבא רחום, רוצה לתת, ועדים עברו ים. ודידי מעברת, אני ידיד שלך, אמש היה מתואב, משוקעת, עכשיו הוא וידיד, ידיד חותם ערבות. מי לא רוצה להיות ידיד של הקדוש ברוך הוא? לידידי מה הקדוש ברוך הוא בוקע ים, הכל ייבקע, קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, קקה זיווגו של אדם קריאת ים סוף, הכל קשה כמו ים סוף. אבל לידידים שום דבר לא קשה, הקדוש ברוך הוא מעביר אותם, בבקשה, מים ימינה, מים שמאלה, תעביר את הידידים שלי, הלו, תעביר אותם בבקשה. עובר! מגיע יום הכיפורים בעזרת השם, יום חמישי הבא, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יחתום את כולנו בחמישה ספרים של צדיקים גמורים, נזכה לשוב בתשובה שלמה, הקדוש ברוך הוא יקבל את התשובה שלנו, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו, שיהיה לכל העם ישראל גמר חתימה טובה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא